התמונות שבאלבום, ילדות שלא נגמרת, אתה הבן אני האב, ואמא שוב דואגת. אתמול קיבלנו עוד מכתב, אצלך הכל בסדר, לא סיפרת על הקרב, רק על כל היתר. וכשתצא לעוד שבת נחכה בפתח, אמא לכבודך בשנה, נשקיע אותך כמו פרח, גם נגהץ לך מדים. אני זוכר מה שהבטחת, ישמור עליך אלוהים, רק חזור הביתה. תמונה שלך בגיל שנה, עם סבתא מחייכת, ושתי תמונות של גיל מצווה, ואיך גדל הנכד. תמונה אחרת על מדים, עם הרובה ביד. רצית לעוף, רצית כבר הלאה, עם חצי חיוך עלית למעלה. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. משום שהאסון אירע בשעת תרגיל משולב של כוחות חיל רגלים ומסוקים. הוועדה כבר ביקרה במקום האסון ואספה בשטח כל פריט המסוגל לסייע לגילוי סיבת ההתרסקות. בהתרסקות המסוק נהרגו אתמול 5 חיילי צה"ל ו5 נפצעו. עד כה פורסמו שמותיהם של 3 מן ההרוגים. סגן אבנר טוראי יעקב בחר, בן 18 מתל אביב. הלווייתו תהיה ב3:30 בחולון. לא יפגע בי שום דבר, לא אישה, לא כדור מחבלים, שום דבר. כי ככה נשבעתי לאחי, אחותי, להורים, ובכיתי בלילות ודאגתי בימים, כי פחדתי שמשהו יפגע בהורים. וקולו של אבי מהדהד לי בראש כבר שנים. אם יקרה לך משהו, אין לי טעם לחיים, אין לי טעם למחר, אין לי טעם לחיים, אין לי טעם למחר. כנראה שלא עמדתי בהבטחתי, מצטער בחיי, מצטער בחיי, מצטער בחיי.
דבר. לא אישה, לא כדור מחבלים, שום דבר.